אם אין חס ושלום תורה בכדור הארץ, אין כדור הארץ. עכשיו אתה מבין מה אתה עושה? תקשיב אחי, הקדוש ברוך הוא נותן למיליארד סינים עבודה כדי שיעשו את הלייסטים. אתה רואה את השולחן הזה? אתה רואה את המיקרופון הזה? כדי שיהיה פה מיקרופון שנוכל לדבר דברי תורה. מיליארד סינים מקבלים אוכל על פני כדור הארץ. לא אני אומר את זה, המקובלים אומרים את זה. כדי שאנחנו, עם ישראל, נוכל להפיץ את התורה בכמה שיותר חזק וכמה שיותר מהר, בצורה הכי נוחה והגיונית שנוכל להפיץ את התורה. ולכן הקדוש ברוך הוא ברא 8 מיליארד בני אדם, מתוכם סך הכל 16 מיליון יהודים. סך הכל 16 מיליון יהודים. אתה אחד מהם. שבשבילך נברא העולם.